כל דבר רע כי תועבת אדוני אלוהיך הוא. כן, זה הפסוקים שלמעשה פותחים את פרשת השבוע שלנו, ואנחנו רבותיי צריכים להתבונן. אם יש מילה שהיא צריכה ללוות את כל השנה, את האדם כל השנה, ובפרט בחודש אלול, למילה הזאת קוראים התבוננות. אדם שהולך בלי התבוננות, עליו הוא נקרא כסיל. כך מגדיר אותו שלמה המלך. היה מספיק חכם בשבילכם? תודה, חכם מכל אדם. והכסיל בחושך הולך. מה זה? מה הוא הולך בחושך? מה באור לא הולך? כל חייו חושך. למה? חוסר ודאות. למה חוסר ודאות? אולי, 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 אולי. כל החיים שלו בספקות. ספק בגימטריה עמלק. אין לו שום דבר ברור בראש שלו. למה? כי לא אכפת לו האמת. היא לא מעניינת. מה זה משנה? זרום, אחי. אתם יודעים את הצבא של החובר? זרום, חיים פעם אחת. מה זה משנה? ימין, שמאל, אחור, סע. מה זה משנה? בוא ניסע. אולי זה תאום? אז ניפול. ואם לא, אז עברנו. בית משוגעים. אנשים מטורפים. אין לך... הלו, זה החיים שלך. איך אפשר לאדם ללכת בעולם בלי התבוננות? ההתבוננות זה המפתח לכל החיים. וכל התורה כולה, הבסיס שלה זה התבוננות. ראה, ראינו שבוע שעבר, ואנוכי נותן לב, אלו, פתח את העיניים שלך. מה, אתה עיוור? הכסיל בחושך הולך? לא, אתה צריך להיות חכם, לב חכם למינו, ולב כסיל לשמאלו. מה זה? מה, הלב של החכם נמצא בצד ימין, שאתה על הכסיל בצד שמאל? לא, ממש לא. לב חכם למינו, הימין זה הצד החזק, הצד המיומן החזק, והשמאל זה הצד החלש. הצדיק תמיד לב חכם למינו, הוא משתדל להמין, משתדל ללכת על הצד החזק והבטוח. הכסיל בחושך הולך. מה זה משנה? תראה מה שיהיה, יהיה. הוא יכול לאמר על הדברים הכי גדולים והכי חשובים בחיים שלו, יכול לאמר עליהם. אנחנו לא אנשים שמאמרים. החיים הם מדי חשובים ומדי מדי... איך להגדיר את זה? אין משהו הרי יותר מחיי האדם. בכדי לאמר עליהם? החיים שלי? החיים של ילדיי? כמו שאומרת התורה, למען תחיה אתה וזרעיך. זה לא רק החיים שלך. הרי הבן שלך, הבת שלך, הסובבים אותך, מסתכלים עליך ורואים איך אתה חי. תדע לך בן אדם, אומרת התורה. אחרי פרשת ראה, באה פרשת שופטים. למה? היגיון פשוט. אחרי שראית, אחרי שהתבוננת, והגעת לחקר האמת, זה כבר לא מספיק אח שלי. אדם יכול לדעת את האמת? אתם יודעים כמה אנשים בעולם יודעים את האמת? בטח, מה קרה לך? אני מאמין באלוקים. נשק את הגבות, נשק את האף שלו, נשק את האוזניים, הכל הוא מנשק. אתה מאמין? מה בטח מאמין? אתה משוגע? שאין עליו בעולם. יופי. אתה שומר שבת? אז איך אתה מאמין בשם? השם אומר שאסור לך לנת שבת, והשם אומר שיחלע אותך. אז אתה לא מאמין. אם היית מאמין, לא היית מסוגל לחתור. איך אתה מחלל שבת? אתה שומר את הרד משפחה? אנחנו לא בקטע. איזה קטע בדיוק. אני לא הבנתי. אם זה אסור ואתה מאמין באלוקים, איך אתה מסוגל לעשות הפוך? תשובה? אתם יודעים מה התשובה? יש לו וידעתה היום, ואין לו והשבותה אל לבביך. התורה אומרת וידעתה היום והשבותה אל לבביך, כי השם הוא האלוהים. תדע לך דבר אחד, יש ידיעה. ידיעות יש להרבה אנשים. יודעים שתפילין זה דבר חשוב, ואין על זה, והלוואי עליי. כן, כל אלה עם הלוואי עליי שלהם. מה הלוואי עליך? קום תניח תפילין. הלוואי עליי, יבוא יום. אתה ישן בעמידה. לא! מה זה השטויות הללו? הרי כשאתה מבין משהו שהוא חשוב, אתה קם ועושה אותו, אתה מבין שצריך לעבוד, צריך כסף, אתה קם בבוקר? למה אתה קם? יש לי ברירה. כשמבינים עושים. רבותיי, צריכים לדעת, יש ידיעות, אנשים יודעים שיש השם. אנשים, הגמרא אומרת במסכת שבת, יודעים רשעים שדרכם למיתה. נו, אז איפה הבעיה? אלא שחלב מונח להם על כסליהם, כאילו משהו אותם אותם. זה אטום, למה יש להם מלא תאוות? זה מפריע. אומרת הגמרא,
לא די להם גם שהם לא יראים מיום הדין, אלא שליבם בריא להם כאולם. ליבם בריא להם כאולם. זה דרכם כסל למו. זה דרכם. זה הדרך שלהם, צועדים עם הדרך שלהם. כסל למו, הם יודעים את הדרך, יודעים רשעים שדרכם למיטה. כסל למו, אז אם הם יודעים שדרכם למיטה, למה הם לא חוזרים בתשובה? כסל למו, יש חלב על כיס להם, על הכליות מונח להם חלב, אותם אותם. ואחריהם, בפיהם ירצו סלע. הם יגיד לך בפה שלו, מתים בסוף, עזוב אותך מה זה העולם הזה, אבל תכלס, הוא לא זז. אז למה זה לא עושה לו את זה? עשיו יכול לקחת את המילה הכי גדולה בעולם והכי מחזירה בתשובה, שחז"ל אומרים שאם אדם בא אליו יצר הרע יעסוק בתורה, ואם עסק בתורה ולא עזר לו יקרא קריאת שמע, ואם לא עזר קריאת שמע יזכור לו יום המיטה. אמרו בלבבכם, מה זה בלבבכם? היו דברים על אשר אנוכם צווחם על לבביך, זה על לימוד תורה. על משכבכם, מה זה על משכבכם? קריאת שמע. ודומו סלע, גם זה לא עזר, דומו, בסוף דוממים, נהיים מתים. זה בטוח יצר האברח. ותראו איך איפה עשיו לוקח את המוות, מה הוא אומר? אכול ושתוק כי מחר נמות, כך אומרים הרשעים. מה עשיו אמר? הנה אנוכי הולך למות ולמה זה לי בכורה. משוגע, בגלל שהולכים למות צריך את הבכורה. בגלל שאתה הולך למות אתה צריך בכורה, כי זה מה שידבר בעולם הבא, בכורה זה רוחניות. לך, עזוב, תן לי עולם הזה. אז זאת אומרת, רבותיי, מאותו נקודה, אותה נקודה שהצדיק לוקח משם את האמונה שלו, בדיוק מאותה נקודה, רבותיי, הרשע לוקח את הכפירה והמרחק שלו מהתורה. מי שיכול להסביר לי מה ההיגיון בדברים? איך זה יכול להיות? תשובה פשוטה. זה רוצה לעבוד, זה מוכן להתאמץ, זה מוכן לסבול. איך כתוב אצל יששכר? יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים, וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה, ויהיה שכמו לסבול, ויהיה למס עובד. רבותיי, מי שלא מבין, מי שלא מתבונן, הפסוק הזה זה הפסוק הכי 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 לא מובן בעולם. מה כתוב פה? יששכר חמור גרם, יש לו עצמות חזקות, אוקיי. רובץ בין המשפטיים, חביבי הלך לשכב לנוח. וירא מנוחה כי טוב. כשהוא שכב הוא ראה, בואי נה, זה כיף לנוח. ויהיה שכמו לסבול. אם ראית שמנוחה זה טוב, אחד אומר, בואי נה, מנוחה זה ממש כיף, אבל אתה יודע מה, אני הולך לעבוד. אתה מסתול, אתה... מה הוא אומר? בואי נה, מנוחה זה סבבה, אני מת על מנוחה, אני הולך לעבוד. תגיד, מנוחה זה טוב, ובאללה, אני הולך לנוח. מה הוא אומר? וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה. בואי נה, תראה איזה עולם, תראה איזה שווקים, תראה איזה קניונים, תראה איזה חופים, תראה איזה חבר'ה, ויח ויסתלבט. מה זה וירא מנוחה כי טוב, ואת הארץ כי נעימה, אחלה הארץ, ויהיה שכמו לסבול ויהי למס עובד. הפסוק הזה, רבותיי, לא מובן מילה. אתם יודעים מה התשובה? אומרים חז"ל, וירא מנוחה כי טוב, הוא ראה את המנוחה של העולם הבא, שהיא טובה, ואת הארץ, לעולם ירשו הארץ, עולם הבא, כי נעימה, ויהיה שכמו לסבול בעולם הזה ויהי למס עובד. פה תעבוד, שם תקבל. רבותיי לדעת, מי שעובד בעולם הזה, עובד אדמתו, יסבע לחם. זה את הפסוק הזה אפשר ללמוד כפשוטו, עובד אדמתו, יסבע לחם, בוודאי. ויש ועובד אדמתו, מי שיעבוד את האדמתו, את האדמה הזאת, גוף שנוצר מן האדמה, יעבוד אותו, יעבוד על המידות, ישפר אותו, הוא יסבע לחם לעולם הבא. זה אחד שהולך לקבל שכר גדול אצל השם יתברך. התבוננות מולידה לאדם התקדמות. אבל, כמו שאמרנו כרגע, יכולה להיות התבוננות, אבל היא לא מובילה לשום מקום. אתן לכם דוגמה. היו פעם משפחה, אחים, שישה אחים, האמא נפטרה, בר מינן, ואבא נשאר ככה לבד, והוא התחיל ככה למלות את ימיו כדי להשכיח את צערו, התחיל ללגום מהטיפה המרה, נהיה חבר של הבקבוק, שותה בבוקר, מחציתו בבוקר, מחציתו בערב, כל רגע מוסיף, מוסיף והולך. בקיצור, עד שהוא כבר במצב שהבקבוק לא משה ידו מתוך ידו.
הוא, מה זה חבר? בחייהם ובמותם לא נפרדו. מתחת המיטה בלילה יש לו בקבוק ערק, כך שהוא מתעורר, יאללה, עזעת, שתי, חנק, יאללה. אתה הולך לידו, אתה מדליק במרחק 2 מטר ממנו גפרור, זה נהיה לאהבה. הבן אדם יוצא ממנו רק עדים של אלכוהול. פחד! הילדים שלו כבר משתגעים. בושה. איפה שהם הולכים, אבא שלהם מסתול. הולכים ברחוב, פתאום את אבא שלהם זרוק באמצע הרחוב. נקי, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום. מזעזע! אבא, מה אתה עושה לנו? אתה מבייש אותנו. אבא, זה לא יכול להיות. אבא, באמת. כן, כן, אתם צודקים, אתם צודקים. איך אמר פעם מישהו לרב? כבוד הרב, אני אגיד לך. יש לי 100 טעמים להגיד למה חזיר אסור לאכול. אבל אני אגיד לך את האמת, הטעם של החזיר עולה על כל הטעמים כולם. אתם יודעים מה זה? אדוני, יש תאווה? לתאווה יבקש נפרד. אדם שבתאווה רוצה להיות נפרד מהבורא. אל תדבר איתי על אחות, אל תזכיר לי כשבוע, אתה מפריע לי. אתה מפריע לי, אתה עושה לי מצפון. אני לא רוצה מצפון, אני רוצה לחיות על הפרנג'י, אני רוצה להתחרע על העולם. אל תיתן לי מוסר. לא יחפוץ כסיל תבונה, כי אם בהתגלות לי פה. אני רוצה את הלב שלי פתוח, לעשות מה בא לי. טוב, ראו בנים גבורתו. ראו אבא שלהם כמה גיבור ולא עושה להם חשבון. אמרו, צריכים לעשות טיפול? אין מה לעשות. לקחו אותו, סגרו אותו בחדר, לאבא מצטערים, תמחל לנו, אבל אין מה לעשות. אנחנו נעשה לך ברכת הגומל, אנחנו נגמול אותך מכל השטויות שלך. אתה לא שותה. וקיצור, הוא בפנים משתגע, הוא דקה בלי ערק מת. עובר שעה, שעתיים, הוא משתגע. אבא, בבקשה. מביאים לו מים, הוא מריח, אולי זה ערק? אין ערק. עוד יום ועוד יום ועוד יום, קיצור, בן אדם לאט לאט מתחיל להתנקות, עבר חודש, מוצאים את אבא שלהם, וואלה, חדש, תבח שמו. פעם ראשונה לעמוד ליד אבא, ואין ריח של ערק, שתבח הבורא. אבא, כפר עליך, תמחל לנו, אוהבים אותך אבא. או, אתם בסדר, אני אוהב אתכם, אני מבין אתכם, הכל בסדר, אני יודע, זה לא נעים. אמרו, עכשיו זה הזמן להראות לאבא, מה באמת קורה כאן? איפה הוא היה מונח? שיבין. לקחו אותו לרחוב. והראו לו שיקור זרוק באמצע הרחוב. שפוך על הרצפה. בר מינן מלא קיל לידו. כולם עוברים ממנו, זבובים מסתובבים לידו. אמרו לו, אבא, תסתכן עליו. תסתכן איך אתה ביישת אותנו. רוצים שתבין. אל תחזור לזה. אבא, תסתכן מה זה. תראה איך אתה היית נראה. בדיוק ככה. מה אתם אומרים? וואו. חכו שנייה, אני כבר חוזר. רואים אותו מתקרב לשיקורה ולוחש לו משהו באוזן והוא חוזר. שואלים אותו, אבא, מה אמרת לו? אגיד לכם את האמת, שאלתי אותו איפה הוא מצא יין כזה טוב. מה הם רואים? חורבן, מה הוא רואה? בואי נה, תראה איזה סטלה. תסתכל איזה סטלה, אחי. תראה איזה כיף לו. טומטם! אתה מהצד שיש לך שכל, אתה מבין שזה לא טוב. הוא רואה משהו אחר אח שלי ממך. זה ההבדל, רבותיי, בין בן אדם שבתוך תורה ובן אדם חוץ תורה. חוץ תורה? יאה, איזה כיף לו. זה בן אדם תוך תורה? איזה מסכן. ממש אומלל. זרוק בתוך קי, בתוך ביב, בתוך לכלוך. לזה אתם קוראים חיים? לזה קוראים חיים? תגידו לי, אתם? חיים של עוללות, חיים של פריצות, חיים של... בואי נה, משהו פה לא נתפס לי. מישהו סיפר לי היום. אני ידעתי שעושים ברחוב בר מינן מסיבת רווקים. לא ידעתי שיש גם מסיבת רווקות. אמר לי הרב, אמרתי לו, מה? אמר לי, כן. הרב, אתה יודע מה עושים שם? אמרתי לו, לא יודע וגם לא מעניין אותי לדעת. אמר לי, אבל תקשיב שתדע. אומר, הם מביאים להיות לשם חשפן. מה? מגיע איזה גבר עם שרירים, עושה להם כל מיני הצגות. הרב, אתה לא מבין כמה בחורות התעברו מהאיש עם האנשים האלה באותו לילה. והפעמים שהקלה בעצמה מחר מתחתנת היא איתו. אומר, היה, אולי אתם מכירים את זה, אני לא יודע את הדברים האלה. אומר, הרב, היה תוכנית ברדיו שהחתן אמר הוא רוצה לעשות לקלה הפתעה בתוכנית רדיו. עכשיו, היא לא יודעת שמתקשרים אליה מהרדיו, הוא מתקשר אליה. הוא אומר לה, שלום, אני החשפן. עכשיו, היא לא יודעת שזה רדיו. היא מתחילה לפתוח דברים, מה היה לו איתו. הוא הולך להתחתן איתה מחר, הוא שומע מה היא עשתה אתמול בלילה עם מה הוא. הקול שלו דעך ולא הייתה חתונה.
לעיני כל ישראל, כולם שומעים, והיא בכלל לא יודעת שכולם שומעים אותה, יגלו שמיים עוונו. אתם מבינים באיזה עולם מפגר אנחנו חיים? תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה, אתה הולך מחר בלילה להתחתן עם מישהי, אתמול בלילה מסיבת רווקות עם חשפן, אתם קולטים על מה אני מדבר איתכם, בואנה זה יותר מהזוי. בואי הנה, עולם של חרדים זו אישה שבחיים שלה לא ראתה גבר, לא יודעת מה זה, לא יודעת כלום, הוא בחיים שלה לא יודע כלום, הם באים טהורים וקדושים לתוך מערכת אחרת לגמרי. מה, אני לא מבין, וקוראים לזה עולם יפה? חורבן! מה, הם לא רואים את זה? אתם יודעים מה? הם לא רואים את זה. זה מה שהם רואים, הם רואים, פשח שלי מאיפה הבאת כזה יין. כזאת שטלה, אין דברים כאלה, אני צריך גם כזה. אבא, תסתכל על הקיר, הוא לא רואה את הקיר, הוא רואה את השטלה, זה מה שהוא רואה. הלו, באה התורה ואומרת, תראה, זה שאתה התבוננת והבנת, זה לא מספיק. אתה יודע מה אתה צריך בשלב הבא, אחרי שראית והבנת? שופטים ושוטרים, תיתן לך. אתה צריך לעשות לעצמך משפט. חז"ל אומרים, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. אתם יודעים, בשמיים לא ישפטו אותך. מה זה יש דין למטה? שאדם יושב ושופט את עצמו. אדם יושב ולומד מוסר, או כמו שאתם יושבים פה עכשיו, זה נקרא משפט עצמי. אני שומע מהרב, או מהספר של המוסר, בדרך נכונה שצריך לדעת איך לומדים מוסר, יריות עליי, איך כמה אני לא בסדר. וזה מה שבונה אותי. ובשמיים רואים, בואי נתראה, הבן אדם מייסר את עצמו. הבן אדם עושה מוסר לעצמו, עושה דין לעצמו. מה יש לנו לשפוט אותו? הוא בסדר, הוא רוצה להתעורר. זה כמו בן אדם יושן, אומר לי תעיר אותי בבוקר, תשמע אני קשה בשינה, אני יושן כמו בטטה, אתה צריך לדפוק, אתה צריך לצעוק, אתה צריך לשופרות, יש כאלה אתה דופק, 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 רק תחיית המתים יכול להציל את זה, אתה רואה בן אדם בטטה, אין כלום, אתה דופק עליו, תשמע יותר חזק, כאילו אתה רק בטיפופים שלך רק גורם לו יותר להתענג מהחרוב שלו. אין למי לדבר, אח שלי, זה, אתה יודע מה זה סליין של הילדים? זה בטטה, זה כמו הסליין, אתה יכול לשחק עם הבטן שלו והוא אומר לך קצת ימין, כן, הוא יושב, לא רק לא. אני שואל אתכם שאלה, הוא אמר לך תעיר אותי בבוקר, כך מקל גם תפוק בי, אני צריך חייב לקום. באת בבוקר, ואתה בבסוד, בא לך לחלה מישהו. הפשוט מהרעיון, הבאת איתך כבר איזה מקל, וואלה אתה מגיע, הבן אדם כבר התעורר לפני שבאת. אתה לוקח את המקל, פקום! מה אתה מדומדם? אתה מה אתה מרביצך? תרביץ לי אם אני יושן, אני לא יושן, אני ער. גם כאן, הקדוש ברוך הוא לא צריך להעיר את האדם, לתת לו כפות כדי להעיר אותו. הוא קם, הוא התעורר לבד. אין מה להתעסק איתו. רבותיי, שופטים ושוטרים תיתן לך, לא מספיק משפט. צריך משפט, אבל צריך גם משטר. זאת אומרת, אחרי שאני הבנתי, אני צריך לשפוט את עצמי ולהגיד, רגע, מה שעשיתי עד היום, מה עם זה? תשובה. רבותיי, חייבים לחזור בתשובה. אני, אתה, אנחנו, כולנו. אין אדם בעולם נקי. זה מי בגדולות יותר, מי בקטנות יותר, מי בדקויות, כולם. צריכים לחזור בתשובה. ביום הכיפורים כולם אומרים את אותו נוסח תפילה. גדול הדור ופשוטי העם. כולם. כי ביום הזה יכפר עליכם, יתר אתכם מכל חטאותיכם לפני השם תתארו. כולם. איך כתוב שם? ונשיא אשר יחטא לאשמת העם. יש נשיא שהוא חוטא. יש אדם גדול. אין. מה לעשות? זה האדם. אנחנו לא מלאכים, וכי אדם אין צדיק בארץ שיעשה טוב ולא יחטא. צריך לשוב בתשובה. אז דבר ראשון זה תשובה. רבותיי, אם אנחנו נמצאים היום בחודש אלול, ואנחנו אומרים, בן אדם עליך נרדם, זה המציאות שלנו, על מה עליך נרדם? אנחנו נרדמים, כל השנה חורפים. שוכחים, עושים מצוות אנשים, אם כבר עושים איזה מצוות אנשים מלומדה. אני מדבר על עצמי, אני לא בא לתת מוסר לאף אחד. כבר זה מצוות אנשים מלומדה, זה הכל הרגלים, הברכה כבר ברכה ככה בחטף. ברכת המזון בדיעבד, יאללה, עיקר לסיים. תילת ידיים, כאשר יעלה המזלג, קצת על האצבעות, קצת על הציפורניים. מים אחרונים בכלל, מן דחר שמה. אם תילת ידיים נראית ככה, איך נראה מים אחרונים? אל תשאל בכלל. אמרתי לכם שכאלה באים בברז, דופקים על הברז והולכים. לא יוצא מהברז אפילו טיפת מים והוא עושה ככה. מה אתה עושה? מים אחרונים.
אני אדם מסתלבט, תגיד לי. בהלכה כתוב שמים אחרונים צריך ליטול עד סוף קשרי האצבעות. תסתכלו פה. יש אנשים שמים על הציפורניים. מה זה? נכון שכתוב שמים אחרונים זה חלק של לשים רעה אחרה ולא לשים הרבה. נכון, אל תשים כמויות. אבל תשים עד המקום שצריך. מים ראשונים יחילו בשר חזיר. מים אחרונים הרגו את הנפש. הלו, בן אדם. מי שלא נותן לשית רעך, יש מאמר בזוהר שנקרא מן דלא יעיב למסכנה. מי זה מסכנים? אומר הזוהר הקדוש שמסכנים זה השית רעך. שית רעך, מי שלא מבין מה זה, שכאלה שית רעך, שית רע, יבואו אליך הרוחות וכל הנשמה. אז זה בלבולי מוח. שית רעך, שית רע, צד, אחרה, אחר. הצד האחר, יש קדושה, יש צד כנגד צד התאומה. מי זה? צד התאומה זה גם הם רוצים רוחניות. רק הם לוקחים את זה בדרך שאסורה. לא ניכנס לזה עכשיו. הם באים לשאוב, הם, זה החיות שלהם. אם אין להם רוחניות, הם מתים. מה הם רוצים מאיתנו? תן לנו חיות. מאיפה? מהקדושה. מה עושים? בתפילין, מי שישים לב, בתפילין של הראש יש לך שערות שיוצאות, זה מקום להיניקה בשבילהם. קחו את שלכם, אל תתעסקו איתי. מים אחרונים, זה חלק שלהם, אני נותן להם, קחו, אל תתעסקו איתי. אל תתן להם שלהם, לא יציקו לך. תן להם את שלהם. ביום כיפור בכלל אנחנו נותנים להם שעיר לעזאזל. מי זה? זה בשבילהם. זה ככה גמרא אומר. חזל אומרים, זה בשביל הצד שהם מקבלים את הכל. קחו, לכו. אל תקטרו, אל תפרגו לעם ישראל. אם אתה לא נותן להם את שלהם, אוי ואבוי. הם ירדפו אותך ויקו אותך. למה לא תעשה מחורנים כמו בן אדם? נכון, אל תרבה בהם. גם אל תעשה לא כמו שצריך. זאת אומרת, הלכה צריכה להיות הלכה. הלכה צריכה להיות הלכה. תילת ידיים צריכה להיות בסיבוב. כדי שהמים יגיעו על כל חלקי היד. תילת ידיים צריכה לראות, צריך לראות שהידיים שלי נקיות מכל לכלוך שלא יעביר חציצה. תילת ידיים צריכה להיות בצורה שאם יש לך ציפורניים גדולות ויש לך לכלוך תחת הציפורניים, זה חוצץ. אל תגדל ציפורניים. אז הוא הקדוש אומר, רבנו הארי מביא שמי שמגדל ציפורניים עונשו גדול, זה כל היניקה של עשית רעה אחרה. למה? יש מצווה גדולה כל יום שישי לקצות ציפורניים. קצת ציפורניים פעם בשבוע, אל תגדל אותה, זה לא טוב. כל הדברים הללו רבותיי, נטילת ידיים איך צריכה להיראות, יש מלא הלכות, סימן קוף נונחת, מלא! מה זה מים הרואים לנטילת ידיים, מה זה מים הפסולים לנטילת ידיים? מים שפסולים לנטילת כלב, לשתיית כלב, פסולים לנטילת ידיים. מים שנעשתה בהם מלאכה, אחרי זה כלי, איזה כלי קשה לנטילת ידיים, כלי שיש בו נקב, קשה לנטילת ידיים או לא קשה לנטילת ידיים. כלי שעומד שאינו מסומך, אפשר לטול ידיים עם שקית ניילון? לא. אבל זה מתמלא מים, כן, אבל לא יכול לעמוד, אין לו תחתית. יש דינים, הלו, צריך ללמוד, צריך לחיות, צריך כוח גברה. אדם שפותח ברז ונוטל ידיים זה לא טוב כי זה לא כוח גברה. וכן על זה הדרך, אם אנחנו רבותיי רוצים לקיים את התורה, אנחנו צריכים לעשות מה כתוב בהלכה. אם אני רוצה לקיים את התורה, ואני לא יודע מה כתוב בהלכה, אני בחיים לא יכול להגיע לזה. איך אומר התנא באבות? אין בור ירא חטא, ולא עם הארץ חסיד. מה זה בור? בור זה אחד ריק, שומם. בור זה חטא, זה ריק, הוא ריק מתוכן. הוא לא יודע הלכה. הוא יכול לשמור הלכה אם הוא לא יודע הלכה? איך הוא ישמור? הוא יכול, הוא רוצה, הוא יש לו לב ענק, הוא רוצה להיות ירא שמיים. איך הוא יכול להיות ירא שמיים? אם הוא לא יודע מה זה יראת שמיים, הוא לא יודע מה זה הלכה. לכן צריכים ללמוד. ולא עם הארץ חסיד. עם הארץ? לא יכול להיות חסיד. החסידות שלו זה הפוך על הפוך. הוא יכול לחשוב שהוא עושה חסידות והוא עושה עבירה. כי הוא לא יודע מה ההלכה, איך הוא יכול לעשות חסידות. הוא עושה הכל הפוך. יום אחד, מרן הרב עובדיה מביא סיפור, היה איזה אחד, היה בור ועם הארץ. אז הוא רואה בבית של הרב מדליקים אש בשבת. היה יורד גשם זלעפות, הוא לקח מטריה בשבת, פתח אותה ורץ לבית של הרב והגיע לביתו של הרב ואמר, כבוד הרב, אני מוחה על חילול שבת, איך זה יכול להיות מדליקים אש בבית הרב? אומר הרב, תראה, כתוב אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. אנחנו פה, יש יולדת, מחללים שבת בשביל הילדת בשבת. מחללים שבת בשבילה. זה נקרא פיקוח נפש. אז התנקנו בשביל הילדת נר בשבת. אבל תראה מה אתה עשית. אתה יצאת בשבת עם מטריה.
מי שלא יודע, מטריה אסור לשאת בשבת. אתה פתחת אותה, עברת על יצירת אוהל להרבה פוסקים. לקחת אותה ברשות הרבים, עברת על איסור של דלדול דל אדמות ברשות הרבים. הוצאת אותה מהבית שלך לרחוב, עשית הוצאה מרשות לרשות בשבת. תראה כמה עבירות עשית בשביל לבוא להוכיח אותנו על משהו נכון שאנחנו עשינו. עליך נאמר, אין בורי רחת ולא עם הארץ חסיד. תלמד הלכות, הוא בא לתת, אתם מבינים? הוא לא יודע הלכה, הוא בא לתת לרב הוראות מה לעשות בשבת. אנשים מזוהים. אתה יודע מה כתוב בהלכה? אתה מבין עניין? ללמוד. אבותיי, דעו לכם, אין בעולם דבר שקרב את האדם לבורא כמו לימוד הלכה. זה אחד הדברים. למה? כי אתה לומד הלכה, אז אתה מבין, וואי, זה אסור. זה מותר. כך צריך להיות. כך זה לא נכון לעשות. אתה מתחבר, לא יעזור לך כלום. אתה כבר בא לעשות משהו, אתה... בוא'נה, זה אסור. אז יש לך כבר עירת שמיים. אתה זוכר, אסור, מותר. ראוי, לא ראוי. אתה הולך לפי סדר. כל לעשות ברכות לבטלה במקום שלא צריך. איפה שצריך לברך הוא לא מברך. איפה שלא צריך לברך הוא מברך. הכל הפוך. המעשים הפוכים. רבותיי, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אתה יודע למה? אתה יודע מה כתוב בהמשך? צדק, צדק, תרדוף. רבותיי, צריך להיות אדם שמחפש צדק. מחפש אמת. מי שלא מחפש אמת, חבל על הזמן שלו. כמו שאמרתי בהתחלה, הוא יכול לראות שיקור, אתה רואה משהו אחד, הוא רואה משהו אחר לגמרי. הוא רואה סטלה. אתה רואה גועל נפש ורואה סטלה. הוא אומר, איפה הבאת את החור הזה, המשוגע? סגן איך הוא נראה, היה מעבול. אבל זה מה שהוא רואה. תחפש אמת. אל תחפש את התאוות שלך. לתאווה יבקש נפרד. מה אתה מחפש? לראות את האמת? אומר הפסוק, ומשחרי, ימצאוני. מה זה? מי שמחפש אותי, הוא ימצא אותי. למה? אני אעזור לו. מי שלא מחפש את הקדוש ברוך הוא, מחפש את האבות שלו, הוא גם ימצא אותו. הבא לתאר, מסיים בידו, הבא לתאמה פותח אין לו, שנאמר, אם ללצים, הוא יליץ, ולענבים ייתן חן. הוא יליץ, הוא בעצמו, לענבים ייתן חן, סייעתא דשמיא. פתח את הראש שלך. מה אומרת התורה בהמשך? צדק, צדק, תרדוף. למה? למה? למען תחיה וירשת את הארץ? אתה רוצה עולם הבא? תלך אחרי האמת. שם זה עולם האמת, שם אתה תקלוט את כל השקר מהר מאוד. מה כתוב בהמשך? לא תכיר פנים ולא תשכח שוחד, כי השוחד יעבר עיני חכמים. ויסלב דברי צדיקים. ובתא העולם הזה כולו שוחד. למה האדם לא רוצה לחזור בתשובה? הוא רוצה לחזור בתשובה, אבל יש לו שוחד מול העיניים. יש טלוויזיה, יש חברים, יש חברות, יש עבירות, יש מלא שטויות. בוא אלה, דתי, כל יום נתנד, כל יום נלמד תורה, מה יהיה עם זה? אין בעולם, תדעו לכם, אין בעולם. אין בעולם תענוג כמו לשבת בבית המדרש, כמו לקום בבוקר לתפילה כמו יהודי, כמו לטבול במקווה טהרה, להתפלל, ללמוד. רבותיי, דיברתי עם מישהו רציני, אחד, בחור עשיר. הוא לומד הרבה תורה. שבין הזמנים הוא הולך, מטייל, הוא מוציא הרבה כסף. אני כבוד הרב, אני אגיד לך משהו. הכל חרטה בפיתה. אמר לי, טיילתי, תאמין לי, אני דייגע ללימוד. אין כמו החדר הסגור. סגור, אין כלום. רק חדר קטן עם המזגן ואני יושב לומד. אין. אותה איזו אמת לעמיתה. מישהו יודע, הוא מרגיש את זה. בואי נראה, מה זה כל השטויות האלה? מה כל הדורי דור סתם? קשקוש. אין בעולם טענו כמו ללמוד סוגיה. כמו לצאת עם דברים ברורים בהלכה. אין דברים כאלה, אין, זה גן עדן אחר לגמרי. זה גן עדן אחר לגמרי, זה רבותיי, זה משהו שהוא מעל הקרקע. כל השטויות שיש בעולם הזה, סט לא דקשקושים, אני מסתכל, אני בא לי להקים מזה, אני לא יכול לראות את הדברים האלה, אני משתגע. מה עם כל השטויות הללו? טוב, ודאי, אל תדון את חברך שתגיע למקומו, ברוך השם להגעתי למקומו, לא הייתי שם. אבל להגיד לכם, מי שעומד מהצד ואין לו דעות קדומות, רואה כמה זה תינופת, כמה זה לכלוך, אין שם שום דבר. מאידך אתה רואה מה זה בני תורה. מה זה עבדי השם? מה זה אנשים שמשקיעים את חייהם באמת במטרה העיקרית למענה הם נולדו? אל תסתכל לחוצה שלי. תדע לך, השוחד יעבר עיני חכמים. אפילו תהיה חכם גדול, השוחד הזה מעבר אותך. אנשים משוחדים. שוחדים מהחיים שלהם, משוחדים מהחברה. אין, מבלבלים את הראש של האנשים יום ולילה. אדם שמחובר לתקשורת הוא מומלל. הם יאכלו לך את הכבד, את הלב ואת המוח ביחד.
מוח, לב, כבד, ראשי תיבות מלך. הם הפכו אותך למלך, לא למלך. הם יקחו לך את הראש. למה? כל מטרתם היא אחת, לעקור תורה מישראל. תראו כל אדם שהיה ברחוב וחזר בתשובה כמה הוא מאושר. תראה כמה הוא מסתכל ואומר לך, בואי נה, איזה, איפה הייתי, איזה מסכן הייתי. כמו שאני תמיד רגיל להזכיר ונמשיך להזכיר, נשמתו התורה של הרב אורי זוהר, עליו ושלום בן גולדה, תהיה נשמתו צורה בצורה חיים. האדם הזה, רבותיי, מה שהוא עשה, אנשים גם גלגולים לא יעשו. כל הזמן היה בז לאחן שהוא היה. כל הזמן היה משבח ומפאר את בית המדרש, את עבודת השם, את השבת. לא יסולה בפז, לא יסולה בפז. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו חייב להחדיר את זה לעצמו. אף אחד לא עושה טובה לקדוש ברוך הוא שעובד אותו. לא. הטובה הכי גדולה זה שאתה קיבלת מהשם שהוא מרשה לך ללמוד את התורה שלו. מלאכי השרת קינו בנו שקיבלנו את התורה. הם רבו עם משה רבנו והם רצו לשרוף אותו באבל שבפיהם. אם לא שהקדוש ברוך הוא שומר עליו, הם לא שורפים אותו, הם לא שורפים אותו. איך אתה מעז לקחת לנו את התורה? מלאכי שרת, לא שייך אצלהם כל המצוות שבתורה כמו שהוא טוען להם, לא תרצח, לא תגנוב, ותגידו לי, אני אחרי השם אלוקיך שרציתי לכם מצרים, במצרים הייתם, לפרעה שתעבדתם. הם לא רצו את החלק של קיום התורה, הם רצו את חלק הלימוד, שזה תענוג שאפילו למלאכים אין אותו, שתבינו את זה. כמה שהנאה שלהם גדולה שם למעלה, החלק הרוחני שבתוך התורה, המעלה הזאת, את זה שם רבותיי חסר להם, ובזה הם קינו בנו בני האדם. ואתה הג'וק הקטן, המקרוב אומר, איזה תורה, זה ישן, המוח שלך ישן. המוח שלך ישן. המוח שלך עקום. כי לא דבר ריק הוא מכם, ואם ריק הוא, ואתה מרגיש שהתורה היא ריקה, מכם הוא ריק, אצלך הריקנות. אצלך החושך. אדם יצא החוצה ויגיד, וואלה, מה שעה? 9 בבוקר. למה חושך בחוץ? חושך? אח שלי, אתה עוור. אתה התעברת. מה? אני לא רואה את השמש, אין שמש היום. שמש אח שלי בא כל יום. אני עוד לא ראיתי שהשמש כותבת תכף אשוב, אני אבוא אחר כך. אין דבר כזה. ממזרח שמש עד ובאום הוא אלה לשם אדוני. אלה עליהם נאמר, אומרים ברכת הלבנה. חוק וזמן נתן להם שלא יש שתשנו את תפקידם. ססים ושמחים לעשות רצון קוניהם. הם הולכים כל הזמן באותו מסלול. יכולים להגיד לך בדיוק את השעה של השקיעה והזריחה. היא בדיוק תגיע באותו שנייה. למה? זה דרכם של אלה. הם עושים את רצון קוניהם. הם מבינים מה מעלת שירות לשרת מי שאמר והיה העולם. אז לבוא להגיד שאין שמש? שמש יש, לך עיניים אין. מי שיבוא יגיד התורה לא מהירה? תורה לא מהירה? התורה מהירה, אתה עוור. אם ריקו, מכם הוא ריק. יש לך חוסר במוח. המוח שלך תמה. ונתמתם בם וניתמתם בם. מה זה ניתמתם? תהיה מטומטם. מה זה מטומטם? מטומטם זה לא כלל, מטומטם זה אטום. זה כמו שהגמרא אמרה, זה דרכם כסל למה, הם יודעים את האמת, אבל יש להם חלב שאותם אותם ומסתיר מהם את מציאות השם. אתם יודעים מה הגמרא אומר, מה חזל אומרים על הפסוק, ולא תיקח שוחד? למה לשוחד קוראים שוחד? מה זה שוחד? אומרים חזל שוחד שהוא חד. מה זה שהוא חד? לא חד מלשון חד, כמו סכין, אלא חד זה אחד, בארמית חד. מה זה שהוא חד? שימו לב רבותיי, דיין יושב לדון, הוא שומע שני בעלי דינים, שומע את פלוני ואת אלמוני, שומע את הטענות שלו, שומע את הטענות שלו, בראש יש לו את הכללים שבהלכה, את כללי השפיטה, המשפט, כללי הדין, והוא שומע והוא מתחיל להבין שזה על פניו, זה השם, זה זכאי, זה חייב. פתאום הוא בא ודחף לו מתחת לשולחן שטרות מרשרשים. עשה לו בנעות דשא ירביצני, על מי מנוחות ינעלני. בנעות דשא זה ירוקים, זה דולרים. דשא ראשי תיבות דולרים של אמריקה. עשה לו ככה, אמר לו כך. אתם יודעים מה קורה באותו שנייה? לא, זה לא שהוא רוצה. אוטומטית, אומרים חז"ל, הלב שלו מתהפך לזה שנתן לו כסף. והוא מבין את זה בסברה שהוא צודק. איך זה יכול להיות? לפני שנייה הבנת שהוא צודק. מה קרה? יותר מזה, אפילו אתה לא יודע שהוא שם לך כסף. חזל אומרים שהשוחד עובד גם אם אתה לא שמת לב. היה לך כיס ושמו לך בכיס כסף ואתה עדיין ולא שמת לב, אוטומטית הלב שלך נמשך אליו. היה סיפור עם אחד מהגדולים שהוא בא לשפוט שתי בעלי דינים, הוא מתחיל לדון והוא רואה שזה צודק, אבל הלב שלו נמשך לצד שכנגד.
הוא לא יודע מה לעשות, הוא אומר, ריבונו שלום, מה עוד לכאן? עברה שעה, בזמן הדיון, הוא אומר להם, חבר'ה, לכו הביתה. מה קרה? תבואו מחר, אני לא יכול להם לשפוט אתכם, תבואו מחר. הלכו, הוא יושב בבית, בוכה, ריבונו שלום, מה זה? מה זה? אני יוציא חס ושלום משפט מעוות? חז"ל אומרים, כל הדיין חייב לראות כאילו חרב מונחת לו בין ירחותיו. הולכת לקרוע אותך לחצי. תיזהר לעשות טעות. אם אתה שופט יהודי בטעות, אתה אוי ואבוי לך. בכה, בכה, בכה. חזר למעיל שלו, שם אותו פה, הכניס ידיים לכיס. הוא רואה ששמו לו כסף בכיס. מה מסתבר? הרב תלה את המעיל שלו בשביל להיכנס להתפנות. ההוא בא, שם לו כסף בכיס, והרב לא ידע, שם את זה. איכשהו לבש את המעיל, הלב שלו נטע לאחרי ההוא. הרב אמר, עכשיו הבנתי הכל. קרא להוא, אמר לו, רשע, זה מה שאתה עשית? קח את הכסף שלך, ועוף מפה. אני פסול עליכם לדין, לכו לרב אחר. אני לא יכול כבר לשפוט אתכם. הלב שלי נטע אליך, הביתה. אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה שוחד? שהוא חד. אתה יודע מה זה שהוא חד? הוא והוא נהיים אחד. ראיתם פעם אחד שישפוט את עצמו ויגיד, כן, אני חייב. ישר הוא יוצא זכאי. מה? אני זכאי ואתה חייב מיתה. אם לא ישלח אותך לגן עדן עכשיו. מה? אתה והוא נהייתם אחד. למה? נכנס פה קטע של נהנתנות. מפה? נגמר, אתה איתו. רבותיי, אם אדם מסתכל על העולם הזה והעולם הבא, והוא מסתכל על הנהנתנות של העולם הזה, תדעו לכם, הבן אדם הזה משוחד, הוא כבר לא רואה אמת. אתה משוחד. אתה משוחד. זו העבודה שיש לנו לעשות בעולם הזה. והרבה אנשים שואלים איך עושים. אז אני תמיד חוזר על זה כמעט כל פעם שאני מדבר על פרשת שופטים. לא מספיק שופטים, אלא צריך גם שוטרים. אומר רש"י, מה זה שופטים? זה אותם שאומרים את פסק הדין. אז למה צריך שוטרים? אומר רש"י, תדע לך, אם אין שוטרים, לא שווים בשופטים. למה? השוטר מוציא את הגזר דין לביצוע. תראו לעצמכם, רבותיי, רק שופט. אתה תעשה ככה, אתה תעשה ככה. אחרי המשפט הוא יעשה לו, עליך, אתה תעשה ככה, אני לא עושה כלום. אני מסתכל עליו. בא השופט, בא השוטר, תופס אותו, אומר לו, חביבי, אתה עושה מה שאומרים, או ששמים לך מאחורה זוג הזיקים תוצרת ישראל, ואתה נכנס לקלבוץ, עד שתהיה בחור טוב. זה גורם לו כבר לדבר אחרת. מי גורם לפסק הדין להתבצע? זה השוטרים. רבותיי, תדעו לכם, אם אדם יעשה לעצמו משפט, ולא יהיה לו משטר גם, או מהו המשטר, למשל, בן אדם רואה שהוא נכשל בעוון X, לא משנה. לא נפרט. למשל, בוא ניקח דוגמה פשוטה, מדבר בבית הכנסת. הוא מדבר לשון הרע. הוא לוקח דברים שהוא לא צריך לקחת, הוא גוזל. משתמש בחפצים שאינם שלו, שזה נקרא גניבה. מה אני עושה? איך אני משתלט? יום אחד בא אליי לשיעור איזה מישהו, אומר לי, הרב, אני מתחזק בשיעורים שלך, התחלתי לשמור שבת, תפילין, אתה לא מבין, אבל יש משהו אחד שאני לא יוצא ממנו. אמרתי לו, מה? אמר לי, אני מאמר. אתה מאמר, אוי ואבוי לך. אתה לא יודע איזה עבירה חמורה זו. אתה נקרא גזלן. מה אני עושה הרב? אמרתי לו, אוקיי. מהיום, אתה תדע לך. כל פעם שאימחת ב-300 שקל, כנס, אתה צריך להביא לי 300 שקל. אימחת ב-500, תביא לי 500. כל שבוע היה בנותן 300, 400. לפי זה הייתי יודע כמה הוא אימר. 500. לאט לאט זה הלך וירד, הוא ראה שזה לא משתלם. פתאום אני מקבל 50 שקל. טוב שלא התפללתי שיביא לי עוד. אני הפוך, רוצה שיסיים. יום אחד הוא בא ואומר, הרב, אין כסף. אמרנו, מה הפירוש? אמרנו, אני לא מאמר יותר. אמרתי לו, אתה רואה? שלא מבינים מהאוזניים, מבינים מהרגליים. אתה תשלם, זה יכאב לך, אתה תבין את זה. אדם שיודע שהוא מעשן בשבת, וידע שעל כל סיגר שהוא מעשן צריך לשים 50 שקל צדקה, תאמין לו שאם הוא ידע שלך 10 סיגרות עלו 500 שקל, זה ידבר איתו. אני צריך לדעת, יש משפט, אבל יש גם גזר דין. אתה עובר, אתה מקבל קנס. אתה תשלם. יש אנשים, אני לא משלם, הולך כל היום, שכן אנשים, אני יכול להשתגע מהמנטליות הזאת. כאילו זה כבר דבר יום ביומו, הוא חונה במקומות שעשו, הוא אומר, החודש קיבלתי 2,000 שקל דוחות. כאילו, מה אתה נורמלי? תגיד לי, איך אתה חי ככה? איך אתה מסוגל לחבל בכלל דוח ולהשלים עם זה? חטפת פעם אחת זבנג, תלמד לקח, אל תחנה יותר במקום שעשו. הוא ממשיך. זה דרכם כסל למו. אותו דבר. בוא הנה, אתה רואה.
אתה רואה שהחיים שלך לא נכונים, אתה רואה שהחיים שלך לא תקינים, אתה רואה שאתה מקבל מהשמיים פצצות, אתה רואה שהחינוך לא חינוך. איך אתה ממשיך לזרום עם זה? זה מה אני לא מצליח להבין. למה אנחנו לא צריכים ואומרים, בואי נע, מישהו פה טעה בדרך. חישוב מסלול מחדש. חישוב מסלול מחדש. תראה איך המדינה נראית. תסתכלו, תסתכלו את הנוער, תסתכלו את המבוגרים יותר. תראו איפה אנחנו מונחים. איזה דפוסים, איזה מחשבה, איזה... לא אמיתי, לא אמיתי. איזה פתיחות, איזה ליברליות, איזה קשר בין גבר לאישה שהיא אינה שלו. דברים הזויים, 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 לא נתפס בשכל. איך גבר מוכן שאשתו תיראה ככה בכזה פריצות ליד גברים, הולך איתה לחוף ים, אשתו חצי ערומה ליד כל העולם. איך דברים כאלה, רבותיי, אדם משלים איתם, כאילו, וואלה, זהו. האישה יושבת בים, בעלה יושב בים, הוא מסתכל על כל אנשים בעולם, אומר, פשטבח שמול, תראה מה יש פה. מה זה הבטטה הזאת? מאיפה הבאתי אותה? מי צריך את הדבר הזה? מה הפלא שבתים יחרבו? תגידו לי אתם. הרי תמיד תהיה אחת מעל אשתך, ובפרט שזה אחרי לידות והיא מתבגרת, ואתה העיניים שלך, איך אישה מוכנה שבעלה ילך למקום כזה? ואיך אתה מוכן שאשתך אחרים יסתכלו עליה? ואיך אתה בחתונות מוכן ללכת לחתונה מעורבת שכולם מסתכלים, ואיזה בלבושים? דברים שהפכו אצלנו דפוסי התנהגות שהם בכלל לא אמיתיים, הם לא הגיוניים, אם מישהו היה עוצר לחשוב, הכל היה משתנה, אבל זרום, שיטת הזרום. שאל שאלות, תמשיך הלאה. למה שאני לא אשאל שאלות? רבותיי, תדעו לכם, אני טוען שכל הסיפורי ילדות שלנו היה בהם מסר אמיתי. אני לא יודע אם זה שכתב אותם התכוון לזה, אבל יש להם מסר אמיתי. אותו סיפור עם כיפה אדומה עם הזאב, רבותיי, זה אחד על אחד עם מה שקורה לנו בחיים שלנו. אותו סיפור עם בגדי המלך החדשים, זה אחד אחד עם מה שקורה איתנו ביום יום. בגדי המלך החדשים, זה אחד על אחד. רבותיי, כולם אומרים הרחוב, איזה חיים, איזה חיים, תספר לי את זה. המלך הזה ביקש שיתפרו לו חליפה יפה, חסו את החיית הכי טוב, בסוף הוא חד רמאי שקרן ונוחה. הלך ועשה כאילו בגד, ואמר למלך שרק חכמים רואים אותו. נו, מי יעיד להגיד שהוא לא חכם? אז כולם אמרו, איזה בגד יפה, אדוני המלך, אבל באמת הוא עומד ערום. מי אמר, איך הבגדים? וואו, חבל על הזמן, אדוני המלך. בא לו להתפוצץ, אבל הוא לא... והמלך בעצמו גם הגיד שהוא טמבל. אז גם המלך המטומטם אומר, וואי, איזה בגדים יפים. אבל ילד לא יודע לשקר. אמרתי לכם, יש ילדים, ההורים שמשקרים לצערנו, זה נורא והיום. מישהו מתקשר הביתה ורוצה את אבא, זה אומר, תגיד שאבא לא בבית. זה אומר, אבא אמר שהוא לא בבית. ילד לא יודע לשקר, הוא אומר את האמת. מה שהוא רואה, הוא אומר, ילד, דיו כתובה על נהיה חדש. אז הילד הזה עובר ברחוב, הוא רואה את המלך, אז הוא צועק, המלך הערוב, המלך הערוב. מגיל הדסות, ילד קטן. מי שאין לו דעות קדומות ואין לו שוחד. אם יש להם שוחד, מה? תגיד שזה יפה, אז אתה תחשב לחכם, אם לא תהיה אבל. ילד אין לו דעות קדומות ואין לו שוחד, אין לו מה להרוויח מאף אחד. הוא פשוט בא ואומר את האמת. חבר'ה, המלך הערום, כולם... נכון. מה היינו עד עכשיו? כולם מטומטמים. שמשקרים את עצמנו ואת כולם, שיחשבו שאנחנו חכמים, והאמת שאנחנו הכי אבלים בעולם, שאנחנו שהוא בא לבוש, הוא באמת הערום. זה מה שקורה מהרחוב היום. הרחוב עירום ועריה. הרחוב הזה רבותיי מלא סתירות לחי, מלא פצצות. הבנים לא בנים והבנות לא בנות, לא בגלל שהם לא טובים, בגלל שחינכו אותם עקום. חינכו אותם עקום, לקחו אותם למקומות לא טובים, את הראש להם תבנו לשטויות, להבלים. אז מה אתה מצפה? מה יעשה הנער ולא יחטא? מה תעשה הנערה ולא תחטא? רבותיי, צריך לצעוק בקול גדול, המלך ערום. מודה, יצא מודה כזאת, פססס, איזה יופי, תגיד את האמת, גועל נפש. לא, לא, איזה יופי. אבל הפצצה, אחי, אבל איזה פצצה? מה פצצה? מה יפה בזה? תגיד לי אתה. יום אחד מודה זה קרחת. ואם המודה זה קרחת, אז שער ארוך זה גועל נפש. ויום אחד שער ארוך זה מודה, וקרחת זה גועל נפש. כשאני הייתי ילד, מי שעושה קרחת, כולם צוחקים עליו. היום, כל הדור זה קרחת. היום מי תראה כמעט הולך עם שיער ארוך? זה כבר פסה. למה? למה זה משתנה? תגידו לי, אם זה היה אמת, אני צריך להיות קו אחד ישר. תגידו לי, אתם ראיתם פעם שלי יש מודה?
הייתי פעם שאני לוקח מעיל אחר, צבע אחר, כל הזמן אותו דבר. התפילין אצל החרדים תמיד לפי ההלכה נשארו שחורים, לא אין תפילין סגולות ולא אדומות, לא תפילין ספוילרים ולא עם הראות צד, כל נשאר אותו דבר. שום דבר לא משתנה. אותה תלית, אותו לולב, אותה סוכה, אותה מצה בפסח, אותו דיקט במשך שנים, אף אחד לא שינה אותו, בחיים לא. מי שיעשה מצה עם שוקולד, זה יפה מאוד, אפשר לאכול את זה במשך ימי הסדר, אבל אחד לא יאכל את זה בליל הסדר. ההלכה היא בלדום, אי אפשר לשנות עוד, ולא קוצו של להיות בספר התורה. כלום! הכל אותנטי ואמיתי. שימו לב שם כל רגע הדברים משתנים. כשאני הייתי ילד, היה אנשים הולכים עם מכנסיים כמו פעמון למטה, פדל, אפון כזה רוחב. אין מצב לראות את הנעליים. אז זה מזמן שם שנעליים, נעליים אתה נועל, והוא מביא נעליים פצצה. מי רואה את הנעליים שלך? ואין לא רואים? לא משנה, שיהיה. מכנסיים ככה. מה זה? אחר כך עשו, לא, ברמודה. זה הולך ככה. הפוך. כל רגע משהו אחר. אחר כך, מכנסיים עם חורים. רבותיי, להסתכל. הרי פעם שאני הייתי יד, מי שהיה לו חור במכנס, היה מתחבא, היה מסתתר. היום מי שאין לו חור במכנס מסתתר, שלא יראו שהוא הולך במכנסיים בלי חורים, זה בר מינה, איך אתה הולך בלי חורים? שם ישמור עליך, מבגנס לך אוויר. וואי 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 וואי. מכנסיים שופשפות עולות הרבה כסף. יפות, זול. למחור, יותר יקר. יגידו לי רבותיי, לאן אני הולך? לאן אני הולך? תראו בגדים בבני ברק עם מלא בד, חצי מחיר מבגדים שמוכרים בתל אביב, שאין שם מבט בכלל. לא נותנים לך כלום ואתה משלם. על מי אתם עובדים, תגידו לי? הולכים הערומים ומשלמים כסף. בגדי המלך החדשים. כולם מדומיינים. רבותיי, כל העולם הזה זה פטה מאורגנה אחת. אם לא תהיה מישהו שיעצור, יגיד, רגע, רגע, עצור, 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 עצור. סטופ, סטופ, פוס, פוס, פוס. בואו נבדוק את המציאות. איפה אנחנו חיים? שופטים, התבוננות, מה אני עושה? רבותיי, כל אחד כלפי עצמו, שנה שלמה עברה עליי, מה עשיתי איתה? רבותיי, שנה זה מרכיב מהחיים שלך. יום זה מרכיב מהחיים, דקה זה מרכיב מהחיים. מה עשיתי שנה שלמה? אתם יודעים, תמיד אני טוען, יש יום, יש לילה. כל יום יש לו לילה, למה? סיכום היום. בואי נעבר יום. מה עשיתי ביום הזה? סוף היום עושים תשובה. הולכים לעשות קריאת שמע על המיטה, שמנו בגד, בוא נושא עולה, מה הייתי? תעזור לי! שבוע, יש סוף שבוע, שבת, שבת זה זמן של תשובה, שבת מלשון, שבת זה מלשון תשובה, מזמור שירי לא משבת, זה האדם הראשון אמר אותו כשעשה תשובה. ראש חודש, זה כבר סיכום של חודש, אז בסוף שבוע נושא חשבון על שבוע, ראש חודש זה סיכום של חודש. מסכמים חודש שלם, בואי נה, מה עשינו? מה אנחנו אומרים שמה? ראשי חודשים לעמך נתת זמן כפרה לכל תולדותם. זה זמן של חשבון נפש. ראש השנה? או, זה כבר חשבון נפש על שנה שלמה. חתנו לפניך. פתאום כולם, בן אדם, מה לך נרדם? מה, מה, מה? כן, כן, בן אדם. מה לך נרדם? ישנת שנה שלמה. יאללה, חשבון על שנה שלמה. רבותיי, יש עוד יום. אתם יודעים מהו? יום הולדת. אנשים ביום הולדת מה עושים? מוזיקה, עוגה, אין חגיגה בלי עוגה, שרים שירים. והכי מצחיק, למדו גם איזה שטות מהגוי, מדליקים נרות כמעניין השנים שחיית, ותבקש משאלה ותחבא את הנרות. קודם כל צריכים לדעת שאסור לחבות נרות עם הפה, זה עבירה, זה איסור. שולחן ערוך מובא בהלכות שמירת הנפש, זה סכנת נפשות. אף פעם אל תחבא נר עם הפה. נר? אש, מחבים ככה, לא עם הפה, לא בצורה של רוח עם הפה. תבקש משאלה, מאיפה זה כתוב? מאיפה זה בא? מה זה השטויות האלה? היו מספרים לילדים, נפל חשן, שים תחת הכרית, בבוקר תמצא כסף. מסכן, בבוקר גם את הנעליים לא מצלחת לבית ספר. איזה שן, תגיד, זה שן בהמות השלח בם. מה הקשקושים האלה? מה אתה מוכר לילד? דוטים? מה אתה מבלבל לו את השכל? למה? הוא בא מחבא נרות. הוא בן 60, מחבא 60 נרות. הבן המטומטם הזה כבר חיבה את כל החיים שלו. גם אתה נותן לו חבות עוד נרות. 60 שנה מהחיים שרפת. אתה לא יודע כלום מהחיים שלך. לא הספקת לעשות מצוות כמעט. אתה לא יודע את שבת, אתה לא יודע את תפילין. על מה? רבותיי, אני שואל שאלה. יום הולדת, מה צריך אדם לעשות?
לשבת על הרצפה ולבכות. איך עברו עליי כל כך וכך שנים? מה הספקתי להשיג בהם? רבותיי, תעצרו שנייה איתי ביחד. לפני זמן לא רב, חודש אב, בהי באב היה פטירתו של רבנו הארי. אתם יודעים באיזה גיל נפטר האיש הזה? 38 שנה. אתם יודעים כמה הספיק האיש הזה ב-38 שנה? אם אנחנו נחיה 2,000 שנה לא נשיג מה שהוא השיג. כולם אחרים מתקרים את הסיפור שפעם אחת בשבת הוא ישן בצהריים והתלמיד שלו רואה אותו שהשפתיים שלו זזות, כמובן שזה הרב גלנטיקים דומני, הוא בא שם את האוזן להקשיב, הרבנו הארי התעורר, הוא אומר, מה אתה עושה פה? ואני ראיתי שהרב מנענע בשפתיו, רציתי לשמוע מה הרב אומר. אמר לו, תדע לך, אני עכשיו עליתי לרקיע ולמדתי במטיב את הדרקיע, ואם אני אספר לך עכשיו 70 שנה מה למדתי עכשיו בכמה דקות, זה לא יספיק. מה הוא הספיק ב-38 שנה? תעצרו שנייה. הרמח"ל, רבנו משה חיים לוצאטו, נפטר בגיל 36. איך? מה הם הספיקו האנשים האלה? השח, רבותיי, אנשים שהעמיקו, אתם יודעים כמה הם כתבו? אני אומר לכם, רק לקחת, בלי ללמוד את מה שהם כתבו, רק לקחת ולכתוב את מה שהם כתבו ייקח לנו במספר של החיים שלהם. ואתם יודעים איך הם היו כותבים? לא היה להם מחשב, לפטופ, אין. לא היה גם עת כדורי כמו שלנו. אתם יודעים מה היה להם? נוצא, טובלים בדיו, עוד אחת אתה כותב ונגמר רדיו, עוד פעם. אתם יודעים מה זה? אני אתן למישהו פה לכתוב דבר כזה, הוא לוקח את הנוצא, זורק אותה בקיר, אומר, לך אתה והנוצא ביחד. אתם יודעים מה זה? ולא היה להם גם על מה לכתוב. היו כאלה גדולי עולם שברוב שלא היה להם נייר לכתוב, כי זה היה יקר מאוד. הם היו כותבים על הקירות. על הקירות של הבית שלהם. אתם יודעים על מה אני מדבר? מזה יצאו ספרים שעד היום כל העולם לומד בהם. מה? איך הם הספיקו? מה הוא הספיק ב-20 שנה, 30 שנה, 40 שנה? מטורף! מה אנחנו הספקנו? שכל אחד ישאל את עצמו, מה אני הספקתי בחיים שלי? למה? איפה טיילת? זה הלך, לא נשאר מזה כלום. מה נשאר לך, בן אדם? חכם שלום כהן עליו ושלום שבוע שעבר עליו בדין של מעלה. מה הוא לקח איתו? כמה תורה, כמה יראת שמיים, כמה לימוד תורה שהוא לימד תלמידים, כמה חיזוקים, הרי זה לא נתפס. מסכן, ההוא הולך, שלמה המלך אומר, אל תבכו להולך, אל תבכו למת, פחות תבכו להולך. חז"ל אומרים, אל תבכו למת, על מת אין מה לבכות. פחות תבכו להולך, להולך בלי תורה, להולך בלי מצוות, להולך בלי מעשים טובים. בזה אני מסיים. רבותיי, יש שני סוגי לוח שנה. אנחנו מתחילים שנה חדשה. שני סוגי לוח שנה. יש לוח שנה שיש בו מלא דפים, וכל יום שעובר, אתה תולש דף, זורק לפח. א' עבר א', אתה זורק לפח, נשאר ב', ג'. כן, על זה הדרך. ויש לוח, לא, זה לא ככה. יש על כל דף את כל השבוע, אחרי שעובר השבוע אתה מקפל אותו אחורה, ועוד שבוע, ובסוף השנה כל הלוח ביחד עם הקרטון נשאר. בלוח הקודם שלנו הוצאתי בסוף השנה כבר את כל הדפים, נשאר רק הקרטון. יש שני סוגי אנשים שיגיעו לשמיים. יש אחד שיבוא לשמיים, יגיד לו הקדוש ברוך הוא, יאללה, יא חביבי. ואברהם זקן בא בימים. מה זה בא בימים? כל הימים שלו באו איתו. הנה, יום ראשון, בתאריך זה וזה, שנת זה וזה. פה הייתי בן 10, פה הייתי בן 20, פה הייתי בן 30. הנה, זה יום ראשון, שני, שלישי. פה התפללתי, פה למדתי תורה, פה עשיתי חסד, צדקה. הנה, ריבונו של העולם. הכל ביד. כך. ואברהם זקן בא בימים, והמלך דוד זקן בא בימים, הנה כל הימים שלי. זה הצדיקים. אז אתה יודע איזה לוח יש לו? יש לו לוח מהסוג שכל הלוח מונח. כל שנה בפני עצמה. יש כאלה שיבואו לשם, את מי זה לא יחליה להם? שהם תלשו את כל הדפים שלהם, רק הקרטון. כך ריבונו של העולם. מה הבאת? קרטון. מה? איפה החיים שלך? שרפתי אותם. שזה שלחתי אותך למטה, שתשרוף את החיים שלך. חשבון נפש, נקודה למחשבה, שכל אחד ואחד מאיתנו רבותיי יחשוב, ידע לעצמו שתוצאה של מחשבה אמיתית, יש קונה עולמו בשעה אחת. כל אלה שהגמרא מספרת עליהם, כל אלה זה היה עניין של מחשבה של רגע. התבוננות אמיתית רגע אחד, ולהגיע בדיוק לנקודה, נקודת האמת. ושם הוא קנה את כל חייו, את כל עולמו. בחר רבי ואמר יש קונה עולמו בשעה אחת, ברגע אחד הוא קנה את כל העולם הבא שלו. זה החיים שלנו, זה כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת. רבותיי, יום הדין, יום ראש השנה מתקרב, כל אחד שיש לו משפט רועד, וזה משפט שאולי ייקחו לו את הרישיון ואולי ייתנו לו איזה כנס. פה רבותיי, זה משפט שהולכים להישפט על כל מה יקרה שנה הבאה, כל מה שיקרה בכלל ובפרט. בואו נסתכל על השנה האחרונה שעברה עלינו, איזה שנה הייתה לנו.
כמה תאונות, כמה ילדים נשכחו ברכבים, כמה ילדים טבעו, כמה בוגרים טבעו, כמה אנשים חלו, כמה איבדו את מקור פרנסתם, כמה אנשים שפעם היו בריאים היום כבר לא, כמה הלכו על הרגליים וכבר לא הולכים, כמה אכלו רגיל דרך הפה והיום בר מינן כבר זה דרך זונדה, כמה יוצאים לשירותים והיום כבר מסכנים, הם עשו להם לשתות מים, אתם שלא תדעו, בר מינן, אנשים שעשו להם לשתות, הם צריכים לעבור דיאליזה, עשו להם לשתות, חום אימים עשו לו לשתות, מותר לו ממש בטיפות, איזה יישואים, אותי זה בר מינן, אנשים שמגדירים שטוב מותן מחייהם. בואו לא נראה את הכל כמובן מאליו, תדעו לכם לפני, זה הרבה יותר קל, מי שעכשיו חוזר בתשובה, מי שעכשיו מקבל קבלות, שרה ואשר חלקו. הגמרא במסכת שבת אומרת על הפסוק, כי ייפול הנופל ממנו, אומרת הגמרא, לעולם יעשה אדם תשובה ויתפלל לפני שיחלה שלא יחלה. שאם יחלה, אומרים לו, תביא עירבון ותיפטר. מישהו יכול לתת עירבון לשם? מה אפשר לתת לו? מה השיב לשם? שנאמר, כי ייפול הנופל, אם אדם כבר נפל בר מינה, נהיה חולה. ממנו, ממנו להביא ראיה. איזה ראיה תביא? לאן תלך? מי יכול להצטדק לפני השם יתברך? כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, בואו באמת, לקחת עצמנו, לאסוף את עצמנו לידיים, להתחיל מקטנות, מקבלות פשוטות, משהו קטן, רק להתחזק, להראות לקדוש ברוך הוא שאני רציני, משהו קטן, אבל קבוע, לא שס ממנו, אני שומר על הדבר הזה. וואו, אשרה ואשר חלקו, אשרה ואשר חלקו, זה אדם חביבי, יגיע לראש השנה, כשבחור רבונו של העולם, הבן אדם זה לא אותו אחד שיקרת, תראה איזה שינוי הוא עשה בעצמו. בור העולם יהיה איתנו, נזכה אותנו באמת להתחזק, למלא את חודש אלול ממש בעני לדודי, כל העני שלנו היא רק לדודי, למלך מלכי המלכים, ונזכה על ידי זה באמת להגיע לראש השנה נקיים, להגיע לראש השנה עם מלאים בזכויות, מלאים במעשים טובים, ועל ידי זה ברור לעולם יגזור עלינו על כל ישראל גזרות טובות, ואתם עלינו כל ישראל בכל מקום שיהיו כל גזרות קשות ורעות, וכל הגזרות הרעות יפיל על ראש אויבינו ושנוכל בקשר רעתנו. אז כן לגאולה שלמה מרבי אמן ואמן ואמן.